אופנועים, תותחים, רובוטריקים. מנחם הורוביץ יצא לגלות מה מחכה לכם ולילדים שלכם במופעי הקרקס החדשים של פסח הקרוב. שלום לכם, לפני לא מעט שנים הקרקס היה אולי הבילוי האולטימטיבי לקיץ. עם השנים עבר הענף משבר, אבל אומרים לי שיש לא מעט דברים חדשים. יצאנו לבדוק קצת לבלות גם. אישרו. יש כאן מישהו? הלו? הלו? יש כאן מישהו? יש כאן מישהו? אהלן מנחם, ברוכים הבאים לקרקס אמריקנו. לא משנה, קרקס, תשמע, אני עברתי פה, ראיתי אוהל של קרקס. חלום חיי זה לעבוד בקרקס. אגב, גם המעסיקים שלי ישמחו מאוד שאני אעשה את השינוי הזה בחיי. להטוטן כזה אין שום סיכוי. אגב, זה ישראלים, שילוב של ישראלים, אמריקאים, רומנים. זה צרפתי, בלגי וישראלי אחד. הישראלי היחידי שמתכתב בקרקס הוא בקטע. צריכים הרבה מאוד מיומנות. כן, זה בעצם אקט מעולם האקסטרים. זה לא אקט קרקסי קלאסי. אנחנו הקרקס הראשון בישראל והשני בעולם שמכניס את האקט הזה לתוך עולם. אלן אריאל, מה שלומך? בסדר מנחם, מה שלומך? אתה הישראלי היחיד שמקרקס כאן בקרקס הזה. נכון. אתה נראית אותך, אני חושבת שככה מתים. כן, לא כל בן אדם שפוי יעשה את זה. כלומר, אל תנסו בבית, אוקיי? אל תנסו בבית. יש לנו לרוכבי אופנוענים, במיוחד לרוכבי המוטוקרוס, איזושהי סריטה קטנה, שאנחנו, יש לנו את האומץ והתעוזה לעשות את הדברים האלה. עם זאת, אנחנו עושים את זה בצורה מקצועית, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, וזה לא סתם להשתולל עם אופן. אני, כמו שאתה רואה אותי בגופה הזאת, אני מתאים לעבוד בקרקס. חייך, מנחם, הסיפורים שלך עם תחייה כל יום בכתבות, זה קרקס אחד שלם. יש ביקוש אדיר לקרקס, במיוחד בתקופה הזאת שאנחנו מאוד ממוקמים מול מסך הטלוויזיה ומול הפייסבוק. תראה, היום שאומרים קרקס או שאומרים קרקס מודרני, זה מכיל הכל. זה מכיל קומדיה, זה מכיל קרקס, זה מכיל התעמלות, זה מכיל אופנוענים, זה מכיל קוסמים. אז מנחם, אם לא להתעופף עם אופנועים, אולי להיות ליצן בקרקס. אתה חושב שאני מתאים? אני חושב שכן. אז הנה הנס הליצן שלנו, אולי הוא יהפוך אותך לליצן. קופי! אה, שי? No clown. גורדו! אתה גורדו! יש לי רעיון אחר. אם לא ליצן, אולי תהיה מה שנקרא בולטמן, איש כדור, האיש שאף מהתותח. האיש הזה, בן 54, הוא האדם המבוגר ביותר בעולם שאף מתותח. הקטע הזה מוצג לראשונה בישראל. לואיס, we may go inside. הוא הולך לעוף מהתותח הזה במהירות של 100 קילומטר לשעה, תוך שנייה בשתי עשיריות, לנחות 25 מטר על הרשת. תסתכל למעלה, מנחם. From a family of cannon. My papa was the first to do the cannon. And now in the whole world, there's only three of us left. It's a very difficult, dangerous act. Nobody wants to do it. Because you are maybe crazy. Maybe you have to, yes, of course. לימודי הקרקס רק מתפתחים ומתפתחים כל הזמן. אולי בגלל שהקרקס משלב בתוכו גם מיומנויות פיזיות, גם מפתח יציבה, גם מפתח קומוניקציה אחד עם השני, גם מפתח עבודת צוות, יכולת הקשבה, וגם הוא כל כך צבעוני ויפה וכיפי. קרקס המודרני, קרקס שמכניס את היכולת האנושית במקום את היכולות של החיות, הומור ברמה גבוהה, תאורה, תותחים, אופנועים, אפילו מכונית. דאגלס, גו! זה המכונית שלך מנחם, גם יודעת לעשות? לא, לא. 1,300 מקומות, 18 מפעיות, זה 60 עובדים. שאתם פשוט רצים מעיר אחת לשנייה. תוך שלושה ימים הדבר הזה יודע להתפרק. כן. יודע לזוז מעיר לעיר. זה רץ 10 חודשים ברחבי המדינה, כמעט לכל עיר זה מגיע.
ובפסח, זה בגני יהושע, ליד הספורטק. פסח קרוב הולכים להגיע לכאן המון המון אומנים מחול שהולכים להעביר סדנאות ייחודיות מתחום הקרקס, טרפז מעופף, הולכים לתת לנו המון המון הכשרה. בקיץ הקרוב אנחנו הולכים כמסורת של 9 השנים האחרונות לעשות קייטנת קרקס שתוך 3 שבועות הילדים יכולים ללמוד להפך להיות אומני קרקס. חברים יקרים, אין עוד חיות אמיתיות בקרקס וזה מצוין. אבל יש רובוטריקים, ליצנים, אקרובטים ויש גם חיות כמעט אמיתיות. אולי לא קרקס, אבל בפסח הבא מנחם הורוביץ המחזמר. תחשבו על זה. עד כאן תוכנית חיסכון, אתם מוזמנים להצטרף לעמוד שלנו בפייסבוק, ישלוח לנו שם סיפורים, תלונות והצעות, תוכנית חיסכון תהיה...